כל המתחם הישן של נמל תל אביב שחודש מאוד, הוא חולק לביטנים לפי ארצות, ביטן בלגיה, בין המפורסמים ביותר, שאפשר לראות אותו עכשיו. איטליה, שנות ה-30, כאן הציגו את הארוחות כמו חברות כמו פייאט, חברות גדולות אחרות, צרפתים, אז כמובן כל מיני חברות צרפתיות, פשוט אחד משיא השיאים של אותם הימים, וזה המקום מאוד עכשיו, ואולם כמות אני חושב במזרח התיכון, ארץ ישראל של שנות ה-30, פשוט הייתה, וואו. שרדי התערוכה והדואר, זאת אומרת, זה הנעלה למעשה. אז כל זה היה פה במבנה הזה, שהיום זה המבנה של אבו אל-עאפיה. מודיעין.